יושב פה רבי דוד, שאיבד את אשתו לפני כמה חודשים. אישה שהייתה מגיעה לכל השיעורים שלנו. אישה שזכיתי שלפני שהחול התגבר עליה והפיל אותה לארס דווי, אני יצאתי משיעור מרמלה לכיוון שיעור בירושלים, והגעתי לאוטו של רבי דוד ואשתו ישבה לידו, פתחתי חלון, שאלתי אותה איך היה השיעור. אז היא אמרה לי, הרב, זה מיותר לשאול, כל שיעור שלך זה... והייתה עם קול כזה חלוש. אתם יודעים, בן שמעיה זה המלאך של הארגון הזה. אמר לי, אתה לא מאמין, רבי דוד שמגיע לשיעורים שלך, אשתו נפטרה. אתה יודע, רבי דוד, אני אגיד לך משהו שאני שמעתי עליך. זו הזדמנות גם להגיד שקצת בפניך. ודאי לי שאתה לא תגיד לי שזה נכון, אבל אני אגיד את זה לאנשים שיש כאן, לאנשים שיושבות כאן, שאולי יבינו מה זה ערך היהדות בתורה, מה זה כבוד האישה. רבי דוד זה דוגמה מה זה כבוד לאישה. סיפרו לי שלא עזבת אותה יום ולילה. סיפרו לי שאתה היית שם מיום ועד לילה. סיפרו לי, אני לא יודע אם זה נכון, אתה רוצה שתאמת לי את זה, שהיא אמרה לך שהיא לא יכולה לבוא לשיעורי תורה, אבל תלך אתה. זה נכון? הייתה חולה במיטה, גמורה, מהמחלה הארורה. הייתה אומרת לו, אם אני לא יכולה ללכת, הייתה אומרת, בבקשה, לך לשיעורים של הרב, הולך לשיעורים. אישה חולה במיטה. ואני זכיתי בשבעה להיות בקריית עקרון, אצלכם. ושיצאתי באו, סיפרו לי מי זאת הייתה אשתך. אני רוצה להגיד לך שאני בטוח שהפסוק הזה מדבר עליכם לטובה ולא לרעה. כי אתם הייתם שם אחד למען השני. גם בימים שלא היה מה לתת אחד לשני, אתם נשארתם אחד של השני. ושתדע לך, היום יש זוגות שהם נמצאים שם כי יש מה לתת אחד לשני. אבל ביום שלאחד מהם אין מה לתת אחד לשני, הם כבר לא אחד של השני. אני רוצה שתשמעו מה זו דעת תורה, איך התנהגו רבותינו בתורה. ביהדות יש לנו אדם קדוש, שמו רבי אדלשטיין, קדוש שבקדושים. ויום אחד אשתו חלתה. הייתה מבוגרת, ואשתו חלתה במחלה הארורה. והוא ש... הוא השאיר בנים, בנים, לא סתם בנים. כל ילד זה בן תורה, תורה מהלכת על שתי רגליים. ואתם יודעים, בעולם התורה יש כבוד לאבא שאי אפשר לדמיין אותו בחוץ. אבא זה אלוהים, בתורה זה אבא זה אלוהים. והם אמרו לו, אבא, בוא נשען אצלך בבית. אמר להם, לא, תלמדו תורה, חבל על ביטול תורה. טוב, אבא, לא נעים לך אולי מאיתנו הבנים, אולי נשלח את הממתקים שלך, את הנכדים. אמר להם, לא. לא צריך. אני בלילה רוצה להיות עם אמא לבד. אבל אמא חולה על ערש דווי. אמא יושבת, כבר לא יושבת, שוכבת, חולה על ערש דווי. אבא, בוא ניתן לך, למה אנחנו בנים? למה אנחנו הילדים? למה נכדים? אמר להם, תבואו בצהריים, אבל בלילה תשאירו אותי עם אמא לבד. אני שומע, מספר לכם את זה, יש לי צמרמורת. שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים. רבי דוד, הוא לא הסכים שיבואו בלילה משעה 8 עד לפני התפילה, לא להיכנס הביתה. אני ואמא נסתדר לבד בבית. תודה על העזרה. תודה שאתם כאלה מחונכים, תודה שאתם דואגים, תודה על הכיבוד הורים, לא לבוא הביתה. נפטרה אשתו. הייתה הלוויה שלה. הרב אדלשטיין הספיד אותה הספד
שאני מאחל לכל נשות ישראל שהבעלים שלהם יספידו אותם בהספד כזה. בשבעה הוא יושב על הרצפה, יושן על הרצפה. הילדים שלו אמרו לו, אבא, אפשר שאלה אחת? אמר להם, מה צדיקים שלי? אנחנו לא מערערים על אבא. אנחנו גם מכירים את אבא כמה אבא קדוש. אנחנו פשוט רוצים ללמוד את דרכי אבא. אבא, אתה חייב לספר לנו. אנחנו כבר הגענו למצב שלא לא יודעים. אבא, לא יודעים מה הסיבה האמיתית שלא הרשית לנו לבוא בלילה הביתה. התחיל לבכות הרב אדלשטיין. חיבקו אותו, נשקו אותו, אמרו לאבא. אמר להם, לא רוצה לספר לכם, אבל תורה היא וללמוד אותה אנחנו צריכים. אני רוצה לספר לכם למה לא הסכמתי שתבואו בלילה הביתה שלי ושל אמא. אמרו לו, למה רב אבא, למה? הוא אומר, אתם יודעים, אני מאוד אהבתי את אמא. הייתה לי הערכה ואהבה לאמא. כל הזיכוי הרבים, כל התורה שלי זה של אמא שלכם. אבא, אבל מה זה קשור ללילה? הוא אומר, אתם יודעים, אמא הייתה סובלת, מאוד סובלת. הייתה צורחת מכאבים. ולא יכולתי לעזור לה, הייתי חסר אונים. אבא, אנחנו יודעים, אבל מה קשור ללילה? למה לא בלילה? מה היה? מה קרה בלילה, אבא? אולי משהו פה אסור לספר. אומר להם, לא, בלילה, מתוך השינה שלה, היא הייתה צורחת, נהנקת, גונחת מכאבים. כל הגוף שלה כאבי תופת. הוא אומר, ומה? הוא אומר, ואני, בזמן שהיא נרדמה מהכאבים וצורחת, ראיתי אותה סובלת. אז הורדתי בגדים, נשארתי עם לבנים, נשכבתי על הרצפה, בלי סמיכה, בלי מזרון, בלי סדין, בלי קרית, וככה ישנתי עד היום שהיא נפטרה. ולא רציתי שתבואו הביתה ותראו את זה. אבא, אבל למה? למה סבלת ככה כמה חודשים? הוא אומר, כי לא יכולתי לראות את אמא שוכבת במיטה סובלת, ולי היה נוח על המזרונים, לא יכולתי. וידעתי שאם תבואו, אתם תעלו אותי על המיטה. לא יכולתי שאמא לבד צועקת, גונחת ונהנקת מכאבים, לא יכולתי. אומר, לא הייתי מסוגל שאמא שלכם תכאב, ואני אהיה לי נוח במיטה. לכן אמרתי, עדיף שלא תראו, כי אם תראו לא תיתנו לי. להיות על הרצפה, לסבול. לא יכולתי שאמא סובלת לבד. רציתי קצת להרגיש מהסבל שלה, איזה קר, איזה קשה להיות על הרצפה. ככה רבותינו אהבו את הנשים. רבי דוד, עליך שאני שומע עליך, רק דברים כאלה. כמה היית יד ימינה, כמה סחבת אותה, היית איתה. כמה נאמנות, זה השיעור שלנו, זה רק נאמנות. אתה יודע, אומרים, אל תבכה כפרה עליך, אל תבכה. תנו לו מים. תנו לו מים. רבי דוד, אני אוהב אותך. רבי דוד, אני מאוד אוהב אותך. הכאב שלך כואב לי מאוד, שתדע את זה. ושדע לך, פעם אחת ראיתי את רעייתך הצנועה והצדקת. וגם שראיתי אותה, מת השם, אני לא זוכר איך היא נראית. אתה יודע למה? כי דרכם של בנות ישראל לא לזכות איך הם נראות, לא לזכור איך הם נראות. ואת אשתך ראיתי, גם בשיעורים. בחיים לא ראיתי את הפנים שלה. בחיים לא זוכר איך היא נראית אפילו. ואין מחמאה יותר גדולה מזה לאשתך, אבל אין מחמאה יותר גדולה מזה לך. היה שרה אשתך. איפה שרה אשתך? איפה היא? מה זה איפה היא? מכינה לכולם אוכל, טבחית, כל היום עושה לך שניצלים, סלטים, פלוב, מה לא עושה? הכל מכינה, כל היום במטבח. איפה? מה אומרים לאברהם? נכון, היא מכינה, היא מבשלת, עוגות, אוכל, הכל, אבל איפה היא? איה שרה אשתך! איפה שרה לא רואים אותה?
אומרת הגמרא, אברהם, אמר אברהם אבינו, כל חיי קיבלתי מכות, כל חיי קיבלתי השפלות, פעמים בודדים קיבלתי מחמאות, וזו המחמאה הכי גדולה ששאלו אותי, איפה אשתך, לא רואים אותה? בת ישראל שלא רואים אותה, זו בת ישראל שזוכרים אותה. בת ישראל שלא זוכרים איך היא נראית, זו בת ישראל שהשאירה פה זיכרון לעד.